שמונה, יש לו תכונה שהיא הוא יכול לעשות את אחד הדברים שהוא מהקשים בכדורסל. הוא נע שמאלה וזורק ביד ימין בכיוון ההפוך לתנועה שלו, והוא זורק טוב, אפילו בשלשה הזאת ראינו שזה קורה, צריך לשים לזה לב. צ'אנצ'י מוריד את האימונית ועוד מעט תחזור. אז הנה עוד שלשה, וואו! איזה מטפח של הגרוזינים, הם עולים כבר לשבע הפרש! שלשה חמישית, הפעם זה היה סנה, זה מספר שמונה. בואו נראה איזה תשובה תהיה לקטש ולחבר'ה בכחול. הנה, שלשה נדמה לי שנייה שלנו. עודד קטש. גם הראשונה הייתה של עודד. תוצאה 27-23. כן, נכון, השלושה הראשונה הייתה של צ'אנצ'י. אבל למה אנחנו סופרים את השלשות של צ'אנצ'י שסנאצ'ה שם עוד אחד, והתוצאה 30-23. הוא מגיע הרבה מבפנים החוצה, יכול להיות שלמרות שהוא קולע הרבה שלשות, הפתרון של ישראל דווקא צריך להיות בשמירה אזורית שתצא חזק החוצה ותסגור את קלעי החוץ, מפני שהסכנה מהגרוזינים היא בפירוש לא מתחת לסל. הקלעים שלהם יוצאים על חסימות ומאוד מאוד בקלות מגיעים לזריקה. אם אתם מבינים מה כתוב כאן על הלוח עם כל העבירות, אתם מתבקשים לשלוח פקס לפיליפי עכשיו. אנחנו לא יכולים להתקן אתכם, נשתדל ללמוד את הלוח הזה בהצקה. בואו בינתיים נקווה ליותר סלים של נבחרת ישראל. איינפלד, צ'אנצ'י, איינפלד עולה פעם שנייה מהטווח הזה שהוא מחטיא. אתם רואים כמו, אני לא יודע מה התוצאה. 89, כן, 89-84. הלוח פה משתולל קצת, אבל זהו זה, המשחק מסתיים, 89-84, ניצחון לנבחרת ישראל, וצביקה שף נמצא כבר לידי בעמדת השידור. צביקה, אני ראיתי כבר כמה משחקים שאתה מנהל, אבל אתה היום כעסת וכעסת, ועוד פעם כעסת. ניצחנו את המשחק, ניצחנו ניצחון. אני חושב ש... אולי בגלל התנאים מסביב, אולי בכל מיני דברים, לא שיחקנו טוב. וחלק מהדברים היו ממש מתחת לכל ביקורת. שגיאות מחרידות בהגנה, חוסר חוכמה בהתקפה, סך הכל מול ההתלהבות והמשחק הלא מתוחכם של הגרוזינים, הם הביכו אותנו יותר מדי פעמים, אבל טוב שהוצאנו את הניצחון פה. שאלה רק אם... ואני הולך להגיד את זה לשחקנים, זה לא יסנוור אותנו, ונחשוב שהיינו גדולים. דווקא מספר שחקנים צעירים עשו עבודה טובה, אבל בסדר, אני מרוצה מהניצחון, כי הניצחון, אני מאוד מאוד לא מרוצה מהמשחק. היינו מאוד מאוד מבולבלים, מאוד מאוד שגיאות של טירונים בכדורסל, שלא צריכות לקרות. לפני שאנחנו אומרים לך תודה צביקה, אולי באולפן לאופר יש את השאלה? לא, רק השאלה אם צביקה מתכנן לקראת בוסניה אולי איזשהו שינוי בסגל, או שזה הסגל שהולך גם למשחק ביום רביעי? אין לנו שום שחקן שיכול להפוך לנו את הסגל ולעשות אותו בפי 100 יותר טוב. אלה השחקנים הטובים ביותר בארץ, פחות או יותר, וזה הסגל. וכך נצטרך לנסות לנסח גם את בוסניה בבית, מבלי שאני יודע את התוצאות של משחקים אחרים היום. צביקה, תודה רבה לך. אם כן, ניצחון לנבחרת הישראלית 89-84. אנחנו חייבים לסיים מכאן את השידור, מכיוון שעוד שעה ועשר דקות יש לנו מטוס, ותאמינו לי, אין לנו שום כוונות לפספס אותו ולהישאר כאן. בזק וארטיאי, שוב תודה רבה על הסיוע במבצע הגדול הזה, העברת השידור מטפיליסי. שוב תודה לחבר הכנסת גור, ותודה מיוחדת למפיק סחי פרץ, שעבד כאן קשה שלושה ימים, כדי שאתם תשבו איתנו ותראו את המשחק ואת הניצחון. לילה טוב, מטפיליסי.